פה בארץ לא צריך ללכת רחוק, יש פה טיסות מאוד יפות. אמנון, ארז, שנייה. יש פה טיסות מספיק יפות, אני הולך להציג בפניכם אחת הטיסות הגדולות שנעשו, זו טיסה של שחר, זו טיסה של כ-500 קילומטר, ואנחנו נריץ אותה במהירות גדולה מאוד. 500 קילומטר או 500 נקודות? 500 קילומטר. בשביל גם פה מים הולכים? מה זה עשה? זה על הטווין? זה בטווינים, כן. חבר'ה, המזג האוויר הוא כזה, שמיים כחולים, אפיק ים סוף, טמפרטורות מאוד חמות, אפיק ים סוף בלי עננים. כן, זה שנינו. אתה אף פעם לא זוכר אותה, למה הייתה בלי הכרה. זה אפיק ים סוף בלי עננים, כשיש גופים כאלה קטנים שנוצרים נעלמים, זה הכל. כחול לגמרי. ואנחנו, שחר טייס מעולה, זה ימים אחרונים של הליגה, בדיוק מהתקופה הזאת, ואנחנו תמיד, זה כבר הרבה שנים, מאבקים צמודים של הרגע האחרון. ושחר מרדים אותי, לא, אני מדריך היום, עזוב, אתה יכול להישאר בבית, זה יום חם מגעיל, ואני בבית עובד עם רצפים, עושים לי שם איזה משהו בגינה, ואני לא שקט, למה חם, ואני רואה את השמיים, וזו תחושה לא נעימה, ואני מתקשר, שחר, לא, שטויות, אני מחפש עוד מישהו בשדה, ארז אומר לי, בשדה, שחר עולה, חמצן. אמרתי לרצפים, חבר'ה, חם היום, לא עובדים, כולם באוטו. לקחתי איתה ואין לי רוחם, מהירות גבוהה, הגעתי לשדה, איפה שחר? ארז לבד, כזה מנומנם, בסוכה שם, אחראי בשדה, לבד. עושה, למעלה. מה הוא מדבר? לא, 17,000 רגל. לא, 17,000 רגל. מה יש לנו באנגר? הוא אומר, יש את הטעון שלי, זה צ'רלי נובמבר, נכון? לא זוכר, מה יש שלך? הוא באנגר כזה, הוא היה מלוכלך, כזה ג'יפה. דחף, מסכן, הוא עשה לי טובה, הוא בכלל לא רצה לדבר איתי, הוא לא הבין מה אני רוצה ממנו. דחפנו איכשהו, השגנו תיאס גורר, צ'יק צ'ק עלינו לאוויר, ובינתיים, בוא נראה מה עשה שחר. הוא מתחיל. שימו לב שיש מהירות ככה, כן, 40 זה בסדר. ושחר, אני עדיין בשדה בוקר, אני עכשיו בדרך לירוחם, ויש לנו כאן, תשימו לב על הגובה, הגובה לאט לאט זה בפיטים, כן, זה עדיין הוא לא מצליח, עדיין הוא לא יוצא. הנה, זה מתחיל לעבוד. ועכשיו, ברשותכם, אני מעלה את ההדעות שלי ושל ארז. ארז יושב. מה התאריך? התאריך הוא לפני 5-6 שנים אפילו. לא, אבל מה התאריך עם השנה? בדיוק בתאריך הזה, זה בדיוק התקופה, סוף הליגה, היום האחרון של הליגה. מה עם פאפה? אני מתנצל, אני אעצור את זה כדי ש... אתה עובר? לא, אני כבר... רגע, עכשיו נעשה פאוס. עכשיו, מה שאני בא בקטע הזה להראות זה משהו אחד מאוד חשוב. מה נותן לנו כשיש לנו עוד דאון באוויר, עוד מישהו, אינדיקציה לרדוף אחריו? צריך לדעת לנצל כלים שנמצאים באוויר. כל כלי שנמצא באוויר הוא כלי שיכול לעזור לנו. זה או לעזור לנו שיש לנו יעד לאן לרוץ, או לעזור לנו בזה שאנחנו רואים איפה הוא מטפס ואיפה הוא לא מטפס. ומיד יהיה לי את הבצע שלי, אני מתנצל. אוקיי, עכשיו אפשר להמשיך לרוץ. הנה, הדאון שלי עדיין על הרצפה, שלי ושל ארז. ארז יושב במושב האחורי, חצי סמרטוט מיום מאוד חם, היה 40 מעלות על הקרקע, הוא היה פשוט גמור, הוא עבד קשה כל היום, אני באתי רענן מלא מרץ, פוחד פחד מוות ששחר ישיג אותי. מה שתראו את כל האינפורמציה היא רק של שחר, הוא מתחיל לצאת לדרך, והמרחק הולך וגדל. כן, זה עוד לא שיא היום, חבר'ה, זה לא שיא היום.
לא שיא היום, והנה אנחנו סוף סוף התרוממנו, וכשאנחנו יוצאים לדרך אחרי שחר, המרחק הוא למעשה 70 קילומטר. זאת אומרת, שחר כבר מגיע לפינה הכי רחוקה, ומתחיל לחזור דרומה כשאנחנו רק יוצאים לדרך. 70 קילומטר. אני יודע שאם שחר מביא תוצאה יותר טובה משלי, הוא הופך להיות מקום ראשון בליגה בפעם ראשונה, ואני לא הייתי מוכן שזה יקרה. עשיתי הכל שזה לא יקרה. אז עכשיו, מה שמיוחד ביום כזה, שיש לך יעד, זה פשוט כיף. אתה רץ אחרי מישהו, אתה מנסה לסגור. שימו לב, אנחנו עדיין בשדה, הוא כבר הגיע לירושלים, קו ירושלים הוא מתחיל לחזור, אנחנו עוד לא יצאנו. זה מדוד, כל המרחקים האלה בטוחים, זה 70 קילומטר. עכשיו, אנחנו יוצאים עם דאון מיוחד. המכוונים של מי זה? מה? המכוונים של שחר. של האדום. של האדום, כן, שחר זה האדום. תכף אנחנו נשנה את זה. עכשיו, אני בלי חמצן, ארז יושב מאחור, בלי חמצן, ואתה ישבת קדימה, לא מאחור. הוא ישב קדימה, והוא עם הראש ככה. אני מסתכל עליו, עיקר לו שישה, עיקר לא הפריע לי. זה בערך הסגנון, ארז היה רק בתחילת הדרך, הוא לא היה כזה ותיק, הוא היה פחות מנוסה, כך שזה התאים לי שהוא ישן. מה שחר טס? מה? מה הוא טס שחר? גם טווין. שני דאונים דומים לגמרי. הוא באלפא לימה, עכשיו אנחנו בדאון שלך, שהוא דומה. טווין אחד, שני דאונים אחד. זה לא השנה הזאת, זה לא השנה שאתה אומר, זה בסדר. אני מיד אגיד לך את השנה המדויקת. זה לא בעיה, זה 2005. 5 בסדר. 2005, כן. אז זה יותר 8 שנים. זה יותר... זה אלפא רומיו. אוקיי, אלפא רומיו, נכון. אוקיי. נכון, זה היה שלך אלפא רומיו. אוקיי, אנחנו רודפים אחריו. אין לי בטריה טובה, בטריה קטנה משוקמקת של המועדון, אני כבר עשתה טיקטוקים, אסור לי להשתמש בה. כל הזמן אני שומע בקשר, שחר, שואל את הבקר, איפה נמצא אלפא רומיו? הוא אומר לו, 70 קילומטר מאחוריך. אחרי 10 דקות הוא שואל, איפה הוא נמצא? ככה אני יודע איפה הוא נמצא שחר. 60 קילומטר מאחוריך. עכשיו, שימו לב, מה הנקודה הזאת בעצם? אנחנו כבר לא מסתובבים. אני עכשיו, שחר אגב נמצא בגבהים של 14,000 רגל, זוהים? 14 עד 17,000 רגל. אני הופך את הטיסה של המכוונים שלי. אוקיי, אני לא יכול לעבור 12,000 רגל, אין לנו חמצן, וארץ חצי מולף. הנתון המדהים הוא, זה. 186.7 קילומטר בלי להסתובב. שהגובה נשמר, גובה סביב בין 10 ל-12,000 רגל. כל הזמן. בלי להסתובב פעם אחת. למה לך? הנה, יש כאן הוכחה, זה לא... מהירות ממוצעת של 148 קילומטר שעה, אנחנו מדברים על טווין, כמו שלך. עכשיו, הגובה עושה את זה, נכון? הכל עושה את זה, הגובה עושה את זה, הדאון עושה את זה, הכל עושה את זה, ומזג אוויר עושה את זה, והרוח היא אף. עכשיו, שימו לב, השיטה בדברים האלה, שיטת הדולפין או שיטה של לחוות דאון, בשביל להגיע לסוג כזה של מיומנות, לאט סוגרים, אגב, בעובדה אנחנו נצמדים אחד לשני, זה דורש סוג של היכרות מאוד מאוד עמוקה עם הדאון. כל כך עמוקה שאתה מרגיש שהדאון הוא אתה. הכנפיים שלך זה העצבים שלך, זה התחושה של הגוף שלך. זה לא קורה ב-100 שעות, זה לא קורה ב-200 שעות, זה קורה לפעמים גם מעל 1,500 שעות טיסה, על כלי אחד. ובאלפא לימה, בגלל שהוא היה שלי המון שנים, אני מרגיש שהגעתי איתו לסוג כזה של מיומנות, ששבוע לפני זה, אגב, עשיתי 150, אם אני לא טועה, קילומטר בלי להסתובב, והכל בגבהים של 4,000-5,000 רגל. זאת אומרת, אפשר לעשות את זה, אפשר לנוע ולחוש את הטרמיקות העדינות, ולעשות אס קטן, ולהקטין מהירות ולהקטין מהירות, ותשימו לב שכאן הפער גדול מאוד בגובה, אפשר לראות את הגבהים שלנו, ולאט לאט זה נסגר, וחזרנו הביתה חזרה עם תוצאה מאוד יפה ומאוד מרשימה. זה אחת הטיסות המרשימות שנעשו בארץ. וכמובן כשנצמדים ורואים אחד את השני, אגב, הקצב הטיסה שלי ירד פלאים, שכבר הייתי יחד איתו. בגלל שלא היה לי כאילו לאן לרוץ, את מי לסגור. סתם סיפור קצר, ארז ממש ללא הכרה, אני צועק לו ארז, הוא לא עונה, לא כלום, כזה ממש כזה, ואז הוא מתעורר, באזור אומר, המכתש הגדול, אומר לו, כן ארז, באיזה... בן אדם גם לא שומע, לא כלום. מתעורר עוד פעם, הבלון, כן ארז, שמה, כלום לא שומע. פה הוא התעורר, ואז היה איתי כל
בטיסה והדרך חזרה, זה כבר עבודה שלו. והנה, תשימו לב, אנחנו צמודים, הגבהים כמעט זהים, וטיסה יפה מאוד הביתה. מה שאני עוד רוצה להראות לכם, אני קראתי לזה יום שישי הגדול. זו טיסה שכל המועדון היה שותף לה, לא רק שחר ואני. היא גם בתקופה הזאת, נכון? ה-600. התאריך אני אגיד לך, הנה. זה 2005 כמה שאני זוכר, תכף נסתכל, נראה את זה פה. 29/9/2006. כמובן שאנחנו, אגב, פה נעצרנו בגלל שדני אזולאי, שהיה בתוך הדורון יחד עם שחר, אמר ברגע זה, בשביל רק להראות לך את ה-186, זה השחר, תתראה דני. דורון, נוימן, סליחה. דני אזולאי החליט לעצור אותנו כאן, אמר, אני לא מעניין אותי כלום, עכשיו שניכם הולכים הביתה. שחר אומר לו, עד שרפי לא מסתובב, אני לא מסתובב, ואני אומר לארז גם כן, מה ששחר מצידים נחת פה יום שישי בערב, זה היה מאוחר, ומה שקרה זה שבסוף דני אמר בקשר, שאני אומר, 3-4, שניכם מסתובבים! אז הסתובבנו כמו ילדים טובים וחזרנו הביתה. טוב, יש יום שישי גדול, זו טיסה שכל המועדון השתתף בה, 600 קילומטר, שוב, השיטה של עבודת הצוות, אני לא יודע אם כדאי להראות את זה, תלוי ברצון שלכם, או שנשאיר זמן לשאלות. שאלות יותר חשוב, יאללה. יש לי שאלה, אם אני יכול לשאול את השאלה ראשונה. תגיד איזושהי מילה על השימוש במקרידים. האם אתה משנה אותו כל הזמן, או כל שאתה נכנס לתוך ה-500 מטר או לתוך ה-20 קילומטר מסביב לנקודה, אתה משנה את המקרידים בדברים האלה? כן, המקרידים משתנה כל הזמן. את האמת, מודה ומתוודה, העידו אלה שתשים איתי, אני פחות משחק, זאת אומרת, פחות מקליד את הנתונים, אני יותר חש. כשאני עובד עם יהודה או אני עובד עם החברים, אז אני משתדל להכניס מספרים כדי שזה יהיה כאילו רפרנס שנוכל לדבר עליו, אבל בעיקרון צריך לשים מספר. אתה משתמש באלקטרוני או לא, אוקיי, או שנייה, עוד רגע, אני קצת לפני זה. קודם כל, איך אנחנו קובעים את המספר? רגע לפני איך אני משתמש. אם אנחנו בקטע של טרמיקות ממוצעות, אם אנחנו מסתכלים על טרמיקה, ואתם זוכרים את הפלוס 4 ואת הפלוס 3, אבל זה לא המצב האמיתי. המצב האמיתי הוא הממוצע האמיתי, אם תסתכלו בקבצים, אתם תראו שהממוצע של 2 מטר בשנייה על כל אורך הטרמיקה זה דבר מאוד נדיר. מעט מאוד ימים ואתה רואה את השתיים. בישראל הטרמיקות הטובות, הטיסה הארוכה שעשינו שחר ואני 500 קילומטר לפני שבועיים או משהו, זה היה טרמיקות ממוצעות של 1.5 מטר בשנייה, זה הכל. אז לא לרוץ על מספרים גבוהים, כאשר בפועל זה הרבה יותר נמוך. אנחנו זוכרים, אנחנו רוצים לזכור את המספרים יפים, אבל בפועל זה הרבה יותר נמוך. עכשיו, איך תשים? אם אתה מסתכל באלקטרוני ובמכני, זה היה פעם שיחה ארוכה, שיתפנו גם את המדריכים של סנטובן, וכל אחד נתן תשובה אחרת. הוא שור התחתונה, בסך הכל הוא בגדול, זה מקטינים ומגדילים את המהירות ביחס מסוים, שהוא בשבילי לא עקרוני, תחושה. אני לא יכול לתת לך עכשיו את ההסבר התיאורטי, בגלל שיהיו אנשים תיאורטיקנים הרבה יותר גדולים ממני. אני טייס של בטן, של תחושות, ואני חושב שאני די קרוב למספרים המדויקים. האם אני משתמש במכני? אני לא משתמש באלקטרוני, אני משתמש במכני בלבד. אני לא מאמין באלקטרוני. האלקטרוני תמיד יודע להשתגע לפני ואחרי מוגזם, ולכן אני אף פעם לא מצאתי אלקטרוני שמניח את דעתי. מאמין למכני, מרגיש מתחת קצת לפני שזה קורה, ומתחיל להגיב לפני שזה קורה. האלקטרוני נותן לי את הצפצופים, הוא נותן לי את ההרגשה שאני בכיוון, הוא נותן לי התראות מוקדמות שאני באיקון, אבל לא יותר מזה. אני לא משתמש בו כמדליק מדויק. אלקטרוני ומכני, האלקטרוני עושה לך את הדייג, נותן לך את הממוצע, המכני והאלקטרוני נותן לך הרבה פיקים, שהמכני בכלל לא מגיב. כן. אז אתה משנה את המגרדים בהתאם לחולק של הטרמיקה. כן. עכשיו, משנה את המגרדי גם בקשר לרוח, אף רוח זנב? כן, כן. יש פה משהו אחר. אם המגרדי אומר לנו לטוס 110, או 120, זה לא משנה איזה מספר, כלשהו, והרוח היא רוח אף של 20 קמ"ש, אז כלל האצבע הוא הוסיף חצי ממהירות הרוח. סליחה?
להוסיף מול אף, ברוח אף, אני מוסיף חצי, זה כלל האצבע, שהוא עובד יפה, זה חצי ממהירות הרוח. בקשרים. תלוי, אם זה רוח ב-20 קמ"ש, אז זה 10 קמ"ש, אם זה בקשר, אז זה ב-10 קשר יותר, תלוי. לגבי מהירויות ברוח גבית, אני עובר למהירות ממש איטית, לשהייה מקסימלית, ושם אתה מקבל את ה-LD הכי טוב. רוב הדאונים, כמה ששמע לכם מוזר, לכאורה יש יתרון ל-DG על האלפא לימה, אבל אין לו שום יתרון, וגם היה מופתע שאמרתי לו את זה, ואני עומד מאחורי דעתי, שבמהירויות של 150 קילומטר שעה, שרוב הזמן אתה נמצא שם, הדאון שלי עושה אותו גלישה כמו שלך, פחות או יותר דומה. מתי הוא בא לידי ביטוי, וראיתי את זה אז, אני הרבה שעות היה לי ליד ה-DG 400, ה-DG 400 טס כמו אלפא לימה, נקודה. אבל שה-DG 400 יורד למהירות של 105-95 קמ"ש, הוא עושה ככה ואתה עושה ככה. זה ההבדל, זה הכל. במהירויות האיטיות, הדאון הזה יודע. פולרות טובות של דאונים מתקדמים, אם אנחנו מסתכלים על פולרה, של דאון כמו הוונטוס, הוא כזה. הוא ישר. והמשמעות של הישר פה, שאם אתה לוקח שה-LD, המשיק, למעשה הוא יוצא על קטע מאוד ארוך. ויוצא שהנקודה הזאת והנקודה הזאת מקבלים את אותו LD. ובוונטוס 2 CX, הדאון האחרון שהתחלתי עליו באליפות העולם בגרמניה, 120 קמ"ש, 180 קמ"ש, אנחנו מדברים רק על משקל מרבי, אותו LD. זאת אומרת, אם אתה תטוס 130, אתה מטומטם. אתה יכולת לעשות אותו דבר רק ב-180. אז זה היפה בפולרות טובות. הדאונים שלנו הם לא כאלה, לצערי. הם כאלה. ואז אתה לא יכול למצוא משיק ארוך, יש לך כאן קטע קצר. לכן, לא כל כך עקרוני, אם אתה טיפה יותר מהר או טיפה יותר לאט. יש איזה יתרון אם אתה תטוס יותר שמרני, אתה תסרוק שמיים לאורך יותר זמן. מן הסתם, הממוצע שלך ירד אם אתה פספסת, אבל זה עדיף על פני מצב שאתה טס מהר מדי. כמה לטוס מהר וכמה לטוס לאט, זה גם פונקציה של החלטות שאתה מקבל לפי גובה העבודה וטרמיקת עבודה. זה מושג שאני לא קורא אותו בספרים, אני לא יודע למה, אבל אני תמיד משתמש במושג של טרמיקת עבודה. אם אנחנו נמצאים ביום ממוצע של בסיסי הענן שלנו הם בגובה של נגיד 6,000 רגל, רצוי להיות מתחת לחצי זה מתחיל להיות בעייתי, לכן עדיף להיות בין 4 ל-6, כמו שאמר גבי, וזה נכון. אז זה גובה העבודה. זאת אומרת, אם אנחנו כאן, אני לא מתפשר. אני ארוץ במהירות של המדלתי שקבעתי לפי הטרמיקה הממוצעת, ואני חוצה +1 ואני אעשה S קטן, אני אעשה דולפין, אבל אני לא אסתובב. והשיטה היא, בקטע הזה של הדולפינים או באסים, זה אתה נכנס ומתחיל לקבל את הפלוס, אתה מתחיל להרים את האף, אתה מתחיל לחוש את הדאון, התחושה היא הנקודה. אם אתה מרגיש שהדבר הזה עושה תנועה כזאת שהולכת לכיוון הזה, אז כמובן שהבחירה שלי ללכת נגד, ואז אני עוקב. זה קרטוסיק עושה את זה יותר טוב מהווריו. אם הווריו מתחיל לעלות, אני ממשיך את הסיבוב. עולה, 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 ממשיך סיבוב. הווריו מתחיל היה לפעול. נקודת החלטה אם להמשיך לא ב-90 מעלות? לפעמים פחות. לפעמים פחות. אין לי איזה כלל ברזל. אם הווריו מתחיל לרדת, אני עושה ככה. זה הרבה תחושות. עכשיו, כשיש לי ענן כזה שאני רץ אליו, ויעידו גם אלה שתשים אותי הרבה, אני יודע שפה חיפוי, הפלוס החזק, אני לא הולך לפה. אני לא הולך לפה. אני הולך לפה. אם אני לחוץ בגובה, קל וחום גם. הדבר האחרון שאני עושה זה הולך למרכז יותר מכאן. אני הולך לגשש. אני אף פעם לא מאמין גם שזה לא זקן מדי וזה לא בסוף בדעיכה. ואז אני עושה מין דבר כזה. ואני מנסה לעשות מסוג של עץ שאני תופר את רוב הענן. אני יודע ששם יהיה הפלוס החזק, ב-90 ומשהו אחוז אני צודק, אבל אני לפעמים ב10% אני מוצא פה דברים מאוד מעניינים. לכן אני לא מוותר כל כך מהר על הצדדים. אם יש לי דאון נוסף, אני נותן לו ללכת למרכז, אני הולך, עוקב אחרי הטיפוס שלו, ויודע שהוא במקום הנכון, אני מצטרף אליו. אבל אני לא ממהר להגיע לטרמיקות החזקות, בתוך הנחה שיש דברים מסביב מעניינים. אמרנו גובה עבודה, אז יש לי כאן, בחרנו 2,000 רגל גובה עבודה,
שבהם אני לא מתפשר. אבל אם אני מגיע ל-4,100 רגל, ויש לי עכשיו פלוס 1, האם להמשיך? מאוד תלוי. אם יש לי קדימה משהו מראה שאני רואה שיש לי לאן ללכת, אז כן, אני אמשיך. אבל אם אין לי קדימה משהו גדול, אז אני אעשה סיבוב. זה יהיה 4,200. אבל אני לא אסתובב שם עד הסוף. הרבה אנשים חוטאים בזה שנכנסים לטרמיקה ואומרים, הנה, אני יוצאים ממנה את הפלוס 5. עזוב את ההנה, רכבת, עשית 2 סיבובים, אין פלוס 5. או אין לך פלוס 3, אז מה אתה מבזבז את הזמן? לך. עלית קצת, 300-400 רגל, נכנסת לתחום העבודה הטוב, נותן לך עוד צד. לפעמים, זה לא לפעמים, זה הרבה טיסות שלי. כולם שם בעננים, אני 3,000, 2,500, 3,000, מבית שמש עד להבין. למה? אני מחכה לפלוס הגדול. ואלה שכבר טסים איתי הרבה זמן, כמו יהודה, אז כבר התרגלו לזה, כבר פחות מציקים לי, אבל כולם נלחצים. אבל בגובה, עוד כמה סיבובים נטפס. לא, חכה, זה יגיע. לפעמים זה לא מגיע, זה לא נעים, אז אתה צריך להתפשר על פלוס של חצי. בגלל שאם אתה ירדת מתחת לגובה העבודה, יש שלב מסוים, אכלת אותה. זאת אומרת, מה שיהיה, הישרדות, אתה חייב לעלות. אין יותר טיסת מרחק, יש עכשיו לעלות. וזה לא משנה איזה טרמיקה תהיה. זה לא עד האדמה, אני שומר על פלוס ממוצע, זה לא עובד ככה. אז יש פשרות ב4,000, ואז אני מרשה לעצמי לפעמים לגנוב עוד 1,000, אבל אז אני עושה את זה במודע, אני לא עושה את זה כטעות, אלא אני אומר לעצמי, אוקיי, קדימה, אני רואה יותר טוב, אולי זה. שימו לב עוד משהו אחד שמאוד קריטי בטיסות מרחק, זה להיות בהילוך הנכון. אני קורא לזה הילוכים. בתנאים הטובים, אנחנו פול גז, הילוך 50. עד הסוף, סתם תומה, נמיביה, המהירות המקסימלית שמותר לטוס בדרום כל הזמן. אין פחות. למה? כל הזמן יש פלוסים של 4-5, אז לא ב10 דקות הקרובות, יש לך 20,000 רגל גובה, 10,000 רגל תבזבז, תמצא את הפלוס 5. אבל, קדימה, לפעמים השמיים משתנים. נראים פחות טוב. החוכמה היא לדעת לעצור ולהוריד הילוך. לא לעצור, אלא להקטין קצב. להחליט שמעכשיו מגרדי 2 לא מתאים. או אם יש לך סיכוי שאתה חושב ככה, עדיף לעשות את העבודת הילוך הזה כדי להבטיח את ההמשך. סיפור קצר מטורקיה, שוב, היה שם אינדונזי אחד טייס קרב, שכנראה הוא במשפחת השלטון או כל דבר דומה, הוא הגיע עם הרקולס בתוך הרקולס הדרום שלו. הוא טייס טוב, אבל הוא דואה חר, הוא לא יודע לדעות. הוא פעם ראשונה שממש דואה, הוא בא לתחרות, בא לאליפות עולם עם הרקולס. הבן אדם, אינדונזיה וישראל, זה אחד ליד השני, זה איי ואיי, אז עומד לידי בטקס פתיחה, וראה שיש לי מפה עם עיגולים, שאלו אותי, מה זה עיגולים האלה? הסברתי לו, זה מעגלי גלישה, זה... אמרתי לו, תבוא לחדר, אני אסביר לך, ונהיינו חברים טובים, והוא החליט שהוא לא צריך אלופי עולם, הוא אפילו סקי, זה מספיק טוב בשבילו, והוא מצמד לי בתחת, הכל יסתדר. והוא טייס קרב, אז הוא יודע, כל הזמן היה לי בתחת, איפה שלא הלכתי, היה לי את הדרון שלו בזנב שלי. ויום אחד, ואנחנו טסים בקבוצות, ואני התרגלתי לצל הזה, יום אחד באמצע התחרות, היינו קבוצה של איזה 20 דאונים או 30 דאונים, וטסים בקבוצות, בגלל שזה אחד עוזר לשני, זה היה יום כחול והיה יום קשה, וכולנו היינו ביחד. וקדימה, האוויר נראה לי שונה, הצלילות שלו, הסוג האוויר, התחושה הייתה לא טובה. אני הורדתי הילוך, אני ירדתי מהילוך 3 להילוך 1, עברתי למגרדי 0. ויחד איתי היו איזה עוד 8 או 10 דאונים שעשו דבר כזה, ממש, הקטנה המשמעותית של המהירות, וכל הקבוצה מתנתקת ורצה קדימה, והאינדונזי שלי פתאום חולף אותי קצת, מהט, חולף, מהט, ורץ. והסלב פעם ראשונה הוא לא היה לידי, פעם ראשונה בכל התחרות הוא לא היה לידי, ואחרי 40 דקות של טיסה שאנחנו טסים מאוד לאט והחבר'ה כבר נעלמו, אנחנו מצאנו את כל החבורה מתגרדים בגובה האדמה, שם באיזה חור, כולם ביחד כקבוצה אחת החלוטה, ואנחנו חצינו את האזור הקשה קצת יותר גבוה, שקלנו נכון כנראה, והאינדונזי נחת שם ושבר את הדרום. הוא חזר עם השברים של הדרום. חזר עם הרקולס. חזר עם הרקולס. אז גובה העבודה, טרמיקת עבודה. טרמיקת עבודה זה אומר שלא מתפשרים על הטרמיקה, ומתפשרים בגובה יותר נמוך. יש לנו מסוים שהוא נקרא הישרדות, ואז לא מעניין, לא הטיסת משימה שלכם, לא כלום.
לפעמים הקטע הוא גרוע, השיטה הכי נכונה היא לשרוד, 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 להישאר באוויר. שדה כמובן, הכל נכון, אבל לא מוותרים, אין נחיתה. אין דבר כזה נחיתה. איך שאתם תנחתו, יבוא הטורנדו הכי גדול שראיתם בחיים שלכם ליד הדרום. בדוק. זה מה זה מתסכל, נכון? היה לך איזה פעמיים לפחות שאני זוכר. אחרי שהוא נחת, פתאום קומולוסים, וכולם מגיעים, וכולם קוראים. יום אחד. אני יודע, זה כל הזה מתסכל, לי זה קרה איזה פעם. שעברתם מעליי. לא קרה פעם אחת, אני מספר את זה, אני צוחק עליך ראיתי אותך במצב הזה, ואני חוויתי את זה הרבה מאוד פעמים, תאמין לי. אין דבר כזה לוותר. ולמשל, ביום גרוע פז היה עם אחד הדורים, טל. עם אייל, כן, עם אייל, והיינו בגב ההר, ונפלנו בגב ההר, אני הייתי עם יהודה, הם הלכו לשדות של עמק האלה, לנחיתה, שם יש שדה, והם עשו נכון, ויהודה ואני נצמדנו למדרונות בתוך הנחה שמשהו צריך להוביל. בגלל הידע שלי על שדות שיש לי כל הזמן מצד ימין, שידעתי על קיומם, ואייל לא ידע על קיומם, אייל הלך על בטוח, ובצדק, אז עוד פעם. חוסר הידע יצר לו סיטואציה שהוא הלך למקום פחות טוב, הוא הצליח לחזור הביתה, הוא עשה בסוף מה שהנחינו אותו לעשות, הסברנו באוויר איפה השדות, והוא נצמד חזרה להרים, ואז מנצלים שטח. צריך לדעת לקרוא שטח. יש לנו שמש, היא אף פעם לא למעלה, היא תמיד בכל מיני צדדים, היא מכה על הגבעות בזווית מסוימת, הצד השני של הגבעה יהיה יותר מוצל, הצד הזה יותר שמש, זה אומר ששם יש סיכוי יותר טוב להתפתחות של טרמיקות. יש מישור, יש רוח, הרוח פוגעת בגבעות, היא עולה, איפה הוא יתעלה? היא תעלה בעוצמה יותר גדולה בתוך הוודיות שעולות לגבעה. אז יש כל מיני פתילים, אז אני כל הזמן מצייר, אני כאילו רואה בדמיון שלי ובעבודה, אני רואה את הרכס, אני רואה את הוואדי, אני רואה את הרוח, ואני אומר, היא נכנסת לפה, היא מתפתלת, ופה מתנתק הטרמיקה. אז אני כאילו מצייר לי בדמיון ששם זה יקרה. יכול להיות שהיא לא תתנתק, יכול להיות שטעיתי, אבל הסיכוי יותר גדול ששם באמת יהיה משהו. אני רואה את החורשה, ואני רואה את הגבעה, ואני רואה מאחורי הגבעה את המינוס הגדול, ואני רואה לפני זה את הפלוס. תציירו בדמיון שלכם, כל הזמן תציירו את הזוויות של השמש, את הרוח, ואפשר לנסות בעוד ניסיון ועוד ניסיון, עוד רוח. מישהו אמר לי משהו שהוא לא נכון, ותמחוק אותו, אין טרמיקות גבוהות במקום מסוים, זה נכון בערים בזוויות של רוח מסוים, אבל זה לא נכון במישורים שאנחנו נמצאים בהם, בסך הכל זה די מישורי, אין טרמיקות גבוהות, אין דבר כזה. היום יהיה לך טרמיקה בשעה 4 שעה, מחר בשעה 4 יהיה לך את המינוס הכי גדול. אל תבנה על זה. זה לא מפה, בוא נמפה את הטרמיקות. זה משפט שגוי, לא להשתמש בו. הוא ישתנה בזווית השמש, הוא ישתנה בעוצמת הרוח, הוא ישתנה עם הלחות, הוא ישתנה עם חזית הים. יש יותר מדי משתנים שאתה משתמשים בהם. וראיה לכך, טיסה לבית שמש היא טיסה שעשיתי אותה וואלה 1000 פעם. יש פעמים שעשיתי אותה 4 פעמים באותו יום. הקטע הזה, יום אחד הוא יהיה בבננה מזרחית, ויום אחד הוא יהיה בבננה מערבית, ויום אחד הוא יהיה על קו התפר, ויום אחר הוא יהיה יותר על כביש 40. אין יום, אין טיסה אחת לבית שמש, אפילו לא אחת, שתהיה דומה לטיסה השנייה. וזאת התשובה שאין טרמיקות גבוהות, ולא שאני יודע איזה משהו שאם אני אגלה לך אתה תדע, אז תוכל להגיע לשם. זה לא נכון, זה לא, ממש לא. זה לא נכון, זה לא עובד ככה. זה טעות שאסור ליפול בה. אתם, בתוך הדרום, יש טייסים אחרים, אתם צריכים לדעת מה לעשות. זה שהוא יעשה א', אתם חושבים שזה לא נכון, אל תעשו את זה. זה יותר נכון לעבוד בשיטה שאתם בונים את עצמכם. אם יש דעות טוב לידכם, אתם יודעים מי זה, ואתם רואים אותו מסתובב, סביר להניח שהוא עושה את זה נכון. סטטיסטית, כן, אבל גם הוא טועה. אמרנו, מי שעושה את הטעויות הכי פחות טעויות, הוא עושה את הדבר הנכון. לכן לא סיומות, לא אני טס אחרי אלוהים, אין דבר כזה. תגיד, רבי, בדולפין, מה המהירות המזערית שאתה יורד? הקטע שאני אותו נמורה. אני אגיד לך משהו, זה יזעזע אותך. 60. עד הריתות. יותר מזה, אני מוצא את עצמי לפעמים, תראה, זה עובד ככה. מרים את האף, הפלוס עוד עולה. אני מרים עוד קצת. מהירות ההזדקנות משתנה דרך אגב, בגלל שהעוצמה גדלה, זווית ההתקפה של זווית הרוח על הכנף תשתנה, ואז אתה יכול להקטין מתחת למהירות ההזדקנות הרשמית. ויש שלבים מסוימים שאני שם את הלנדינג, מדפים לנדינג, ממש. ואז אני כאילו ממש מזוקה
אם הטרמיקה היא ממש חזקה, לפעמים אני אוסף בדולפין כזה גם 1,000 רגל. זה יותר. אבל זה אם אתה תופס אותו בנקודה, ואם אתה עם הרגליים עובד ולא נופף כמו מטומטם. אם תזדקר לא שווה כלום. אבל לא צריך להגיע לזה. אפשר לעשות את זה הרבה יותר עדין. אפשר לעשות את זה עם עס קטן. לא חייבים לעשות דולפינים כאלה. יותר נכון, לדעתי, לעשות מין דבר כזה. כאשר לנסות לזהות ואז אתם מעריכים את הדרך, לא על ידי הקטנת רק מהירות, אלא על ידי ההלכה בשטח. לכן אם אתם רואים את הענן מפותח קצת ימינה, תלכו שמאלה, שיהיה לכם לאיפה ללכת. ואז העס הזה עושה לכם 600 רגל, 500 רגל, וזו השיטה לייצר טיסות ארוכות מאוד בלי להסתובב. פשוט הרבה עסים. זה מקדם אותך, לא מסתובבים. כל סיבוב אגב הוא בערך 30 עד 50 שניות עד 40 שניות, תלוי ברדיוס, תלוי במהירות. תחשבו על זה כל טייס ממוצע נכנס לטרמיקה, הוא עוד לא ממורכז, 2 סיבובים לפעמים עד שהוא תופס את הטרמיקה הטובה, וגם הוא שוכח ומתבלבל, שוכח לצאת בזמן, ועושה